עשינו הדרכה בגשר, דיברנו על גשרי ירדן, והיה לנו שם הדרכה באמת יפה, ואנחנו נמשיך תכף עם גשרי ירדן, אבל רבותיי, הירדן, כן, כולם קוראים לזה ג'ורדן ריבר, נכון? נהר הירדן, כמה שמעתם על מושג נהר הירדן? חפשו בתנ"ך, אין את המושג הזה נהר הירדן, יש הירדן, הירדן זה מושג בפני עצמו, הירדן. אנחנו אצלנו, זה נהר הירדן, זה מזכיר לי את הסיפור על העלייה השנייה, כן, חבר'ה יצאו מכאן לאזור גרמניה, בווריה שם, לבקש מהעולים לעלות לאיזשהו מושבה כאן, אמרו להם, איפה זה מושבה? אמרו להם, ראש פינה. איפה זה ראש פינה? אמרו להם, את ראש פינה ריבר. מעולה, אמרו להם, הם באתו לנו חצי שנה ונתכונן, סיפור אמיתי חבר'ה. נכון. בחצי שנה הזאת הלכו גברי הכפר, למדו ספנות, למדו בניית ספינות, לבנוי, למדו דייג במכורה. באמת, עשו את כל ההשפעה ואז הביאו אותם. ואחרי שהם התאקלמו, אמרו, אוקיי, where is the river? צחקו, very nice, very nice, where is the river? אמרו להם, this is the river, עוד פעם נסתכל ימינה ככה. הם הביאו חלקי אוניות באונייה, ונמצא בבית הכנסת. בבית הכנסת. יפה, חבר'ה, זה פחות או יותר כן, זה בשבילנו נהר הירדן. אבל בואו נאמר את האמת, הירדן שאנחנו רואים היום זה לא הנהר שהיה כך במשך רוב הזמן. הנהר הוא באמת היה מקצה לקצה תכף, אנחנו נראה בו כמה תמונות, אבל אני רוצה להגיד ככה, אורך הירדן, קילומטר אווירי מאזור, עם הוצאו מהכנרת עד חיבורו לאזור ים המלח, הוא 105 קילומטרים לערך. אחי, אם אתה תבדוק, תיקח את כל האורך שלו, 210, 200 וזה משתנה חבר'ה, תדעו לכם, זה משתנה לפעמים בקילומטר, עד קילומטר וחצי הבדלים בגלל נפתולי הירדן שתכף נדבר עליהם. וזה באמת בגלל שהנחל הזה הוא מאוד מאוד, יש בו המון המון פיתולים. אני אראה לכם דוגמה למה הכוונה. אז קודם כל, שתענוגות על ה... כן, ב-1934 בערך, אומרים שזה בערך בסוף שנות ה-40 של המאה הקודמת, כן, אתם רואים? זה, חבר'ה. עוד היום מים. קייקים, ממש על הירדן. כן, קייקים. קייקים, ממש קנו אז, נכון? תכף אני אראה לכם איזה עוד כלי השתמשו למעברות הירדן, אבל תסתכלו, זה צילום אוויר. גם מראשית המאה הקודמת זכינו בזכות הצילומי ריגול של הבריטים שעשו פה המון המון צילומים, זכינו בתמונות מרתקות. למה אני מראה לכם את זה ככה? כי זה חף מכל מה שאתם רואים היום, זה ממש רק רואים את הירדן, רואים המון פיתולים, רואים אוהלים של בדואים ורואים גם פיתולים קדומים, כאילו פיתול שנסתם. מה שקורה, יש כאן שלושה סוגי פיתולים. פיתול אחד שנגרם כתוצאה מ... גיאוגרפיה של הערים, זאת אומרת הנחל צריך לעבור את הירידה של ההר לכיוון הוואדי, זה לעולם לא ישתנה, זה טופוגרפיה. לעומת זאת יש פיתולים שנוצרו עקב העובדה שאנחנו קוראים לזה שהצד השני, הצד המזרחי, הוא שם ההר, הוא כיוון פני הגשם, נכון? לשם יורד הגשם ולכן הנחלים והנערות שם יותר חזקים, יורדים, נחלים עם המון המון מים, יבוק, זרקה וכן הלאה והלאה. השפוכת שלהם, הגרופת שלהם, מביאה המון המון אדמה אל תוך העמק וזורק, כל הזמן מזיזה את הירדן מערבה. זאת אומרת, החלק המזרחי הוא יותר גדול. אם אנחנו מדברים בכלל, השטח הזה שנקרא פה, מה שאנחנו רואים בין, הוא שטח שנקרא האור. אור הירדן, גאון הירדן, סליחה, אור הירדן, זאת אומרת, כל העמק הזה הוא עמק הירדן, יש לו את השני אגדות, מה שנקרא, מעל הנער עצמו שהוא נקרא זור. הזור זה הנחל עצמו, שהוא אגב משני צדדיו בכל מיני גבעות חבר וכאלה. האור בצד המזרחי, ברובו, ברוב המקומות, הוא יותר רחב מהצד המערבי, למעט איפה הוא מתחיל להתאזן ופחות או יותר להיות חצי חצי, איפה שיורדים הנחלים עם המים שלנו, באזור האוג'ה, סמיה, נכון? שמה יריחו, שמה אנחנו מתחילים לראות את הנחל חזרה חוזר למרכז
הוואדי. אור זה מילה בפני עצמה, יש לזה משמעות. כן, אור וזור. כן, אור וזור זה... אור אולי. אור, כן, אבל תראה איך הערבים אומרים את זה, אור, כאילו אתה שומע עין גרונית ככה, אתה חושב שעוד שנייה הולך לעשות לך. איזה שפה זה? ערבית, כן. עכשיו, מה שעוד יפה, שיש פיתולים שנגרמים כתוצאה מכך שכשמתחיל פיתול, זאת אומרת, מאותם גרופת שמגיעה מהחבר גם, גבעות החבר שעומדות מעל הנחל ולפעמים קורסות וגורמות למים וניסיון להתגבר, כשהמים עושים פיתול, באופן טבעי, המים בסיבוב הגדול יותר, זאת אומרת, החיצוני, זורמים במהירות יותר גדולה מהמים בקרובים לדופן הפנימית. וזה יוצר עוד הפעם, מצד אחד התמוטטות, גריפה של הקרקע בצד השני, וליותר הדבקה של חומר, זאת אומרת של חבר, לגדה הנגדית. ועוד הפעם, ככה הפיתול הופך להיות יותר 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 עמוק, עד שהוא מגיע לאיזשהו איזון שמעט את המים, וככה לפעמים אנחנו רואים פיתולים שנסתמים, ובמקומם המים לעולם ימשיכו קדימה, נוצרים פיתולים נוספים. מי שמכיר את נס חציית הירדן, תכף אנחנו נקרא את זה, וכן, המים עומדים באדם, אשר הצרתן, תן גשר אדם, תל אדמיה. מעניין שממש בהיסטוריה הלא רחוקה, תועדו שני מקרים כאלה, שרעידת אדמה גרמה לכך שחבר, גוש חבר גדול, ייפול לתוך אחד הפיתולים האלה, יעצור את הירדן, ולמשך כמה זמן לא יהיה, למעשה יש חרבה, הירדן לא זורם, עד שמגיעים עוד מים ועוד מים ועוד מים ומתגברים ועוברים או יוצרים פיתול חדש ועוברים את הפיתול. מה שאני אומר הוא שהנער הזה שאנחנו רואים כאן, באמת עד לפני לא מזמן, היה רחב, היה גדול, ובתקופת שיטפונות אנחנו רואים את זה עד היום, ואז הוא ממש כיסה, כן? כיסה שטח נרחב ממה שאנחנו רואים עכשיו. נקרא גאון הירדן. מה? גאון הירדן. עכשיו, חבר'ה, הירדן זה, נקרא, עבור עם ישראל, בעיקר במקרא, הירדן זה מושג מאוד מאוד חשוב ועיקרי. אנחנו עוברים ככה, כמו שעברנו מקודם את הירדן ככה בכלילות, נכון, עברנו שנייה לגשר, חזרנו, תכף נעשה את זה עוד הפעם, שמה אני אתן לכם כמה זה, אני אתן לכם שמה איזה פתיח, כמה זה מיוחד, אבל תראו, במקרא כבר יעקב שהוא בורח לחרן וחוזר חזרה, הוא אומר, כן, ויאמר יעקב אלוקי אבי אברהם ואלוקי אבי יצחק, השם אומר אליי שוב לארצך למדתך ביתי ביתך. אז הוא אומר לו, קטונתי מכל החסדים, מכל האמת, יש לזה אפילו שיר היום, נכון? קטונתי, נכון? כי במקלי עברתי את הירדן הזה, במקלי עברתי את הירדן הזה, אני עברתי את הירדן, מבחינתו זה היה לצאת מארץ, יצאתי, עברתי את הירדן במקלי, ואתה הייתי בשני מחנות, רבותיי, עם ישראל, שבטי ישראל, מה לעשות? שמה בחרן, הם גם צריכים לחזור לכאן. חוץ מי? בנימין. נכון, השבט היחידי. ולכן באמת שימו לב, המעבר הוא לא פשוט. המעבר הסמלי, עם הכל, עם כל יסה וכל הסיפור, והיה כאן בלילה הוא ויקח את שני נשיו, שני שפחותיו, את 11 ילדיו, את השבטים. ובא לעבור, רבותיי, לא בקלות. ויקחם ויברם את הלב ויעביר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו, את אותו סיפור, כן? וכולו, ויאמר כי עלה השחר, לא אשלחך, ברך אותי. והפעם הראשונה מקבל אברהם, סליחה, יעקב, אומר לו, כי שמך ייקרא ישראל. רבותיי, עברת את הירדן, את עם ישראל. יצאת יעקב, חזרת ישראל. הירדן, הדבר הזה שעכשיו עברנו אותו, עשה את כל השינוי. יעקב, ישראל. איפה אתם משערים שמעבר יבוקף שזה היה? עכשיו, זה, אנחנו נדבר על זה קצת בהמשך, אם יהיה זמן, אין לנו היום המון המון זמן לצערי הרב. אוקיי, ואז שואל אותו, אגיד עליי את מי, הוא לא רוצה להגיד את השם, ואז הנה עיר מתחיל יעקב אבינו לקרוא בערים שילוו אותנו הרבה פה בירדן, כן? ויקרא יעקב שם המקום פניאל. כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים ותנצל נפשי. פניאל זה הפעם היחידה שזה מופיע בשם הזה, מהלאה והלאה זה ייקרא פנואל. נכון? וממשיך הלאה, ויעבור יעקב נשא סוכתה, ויבנה לו בית למקנה, הוא עשה סוכות, על כן קרא השם המקום סוכות. סוכות ופנואל, שני ערים שישראל קורא להם בשמות, לא נמצאים בעבר הירדן המערבי.
נמצאים בעבר הירדן המזרחי. יש גם סוכות במערבי, נדבר עליה בהמשך. אבל הסוכות... אין סוכות או סוכות? סוכות המזרחי... אין סוכות. אין סוכות, סוכות, כבר ויקטור גרן שמגיע לכאן נותן ניתוח מאוד מאוד יפה ומסביר שפנואל וסוכות הזאת שנמצאים מעבר לירדן, ברור שנמצאים שם לא רק מכאן, אלא גם מהסיפור של יפתח וכן הלאה והלאה. אבל כאשר אנחנו אומרים ששלמה המלך יוצק את כלי הנחושת בין סוכות ובין סרטן, סרטן, צרדתה, צרתה, בכל מיני פסוקים, זה חד וחלק באותו אחד מתחת לשני, מופיע גם כחלק מערי נציבות שלמה, הנציבות השלישית, ולכן אין ספק שזה החלק נמצא במערבי. אגב, מה שלא כותב ויקטור גרן, אבל אפשר להבין למי שמדקדק טוב בתנך, סוכות זה גם שם של מחנה צבאי, וכשדוד קורא למי הוא קורא חזרה מהקרב, כי הוא... אוריה חיתי, נכון? אומר לו, אוריה חיתי, בוא תתקלח, תאכל, אומר לו, הוא מגד, מגד בצבא, אומר, חבר'ה, החיילים שלי יושבים בסוכות, לא מתקלחים, ואני כן אתקלח. מבינים? זה, סוכות זה גם מחנה צבאי. אז לכן היא אומר, הירדן זה מושג בפני עצמו. עוד מילה קטנה, כשאנחנו אומרים עבר הירדן, בדרך כלל למה אנחנו מתקבלים? ממלכת ירדן. עבר הירדן, כולם, עבר הירדן, קורא במקרא עבר הירדן? לרוב זה המזרח, חוץ מי? עד שנכנסנו לארץ ישראל, כי כשאנחנו עדיין בא שמה, שימו לב, והיה כביעך השם אל הארץ, אז אתה בא שם לרשתה ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכלל על הר עיבל. איפה אומרים להם את הציווי הזה? כשהם נמצאים איפה? בצד המזרחי. ואז השם נותן להם ווייז, אומר תפתחו ווייז, איך מגיעים להר הכללה? הרי הם נמצאים שם, הם לא מכירים, נכון? איך מגיעים? שים להם ווייז, הלא אמא, כן? שים ווייז. בעבר הירדן, בעבר הירדן, קודם כל תעבור הירדן. אחרי דרך מבוא השמש, סע לדרך מבוא השמש, נחל תרצה, כן? בארץ הכנעני, תגיע עד למעלה, להר. היושב בערבה, בערבה תמצא מישור, מול הגלגל, תמצא מקום שקוראים לו גלגל עד היום תל ג'לג'ול, שנמצא מול, בדיוק מול שכם, וכן הלאה והלאה. רואי זה פורש, הנה עבר הירדן, נכון? אז אתם רואים מאוד יפה. עוד מקום שאנחנו רוצים את זה, ממש לפני כניסה לארץ, וישמוע מלכי אירועי אשר בעבר הירדן, הם שומעים מה קרה לבני ישראל הניסים, והם מתחילים לפחד. לא, אני מסיים עוד דקה. אז לכן אני אומר, רבותיי, עבר הירדן בדרך כלל זה המזרחי, למעט המקרים הללו כשעם ישראל עדיין נמצא שם, ואז עבר הירדן הוא ארץ המובטחת. אבל מרגע שנכנסנו לארץ ישראל, לעולם עבר הירדן יהיה שם. אבל עוד לפני זה, גם כשתקופת האבות שמקורם בארץ ישראל, איפה נמצא עבר הירדן? שם במקלי עברתי את הירדן הזה. אז אנחנו נמצאים פה מעל מעברות הירדן, אנחנו נדבר על מעברות קצת בהמשך. תתרגשו, זה לא דבר פשוט. לוי. כמו שכבר אמרנו, שמי לוי וברוכים הבאים. תסלחו לי כי אני לא על במה מסתובבת. קודם כל, מה אנחנו רואים? אז לצד צפון שלנו כוכב הירדן, מרכז הגזרה, ניקח את האנטנה, זה המחנה הצבאי שנקרא היפו, הגדוד ששומר פה גם בתצפיות ו... גם בסיורים על הגבול, פעם תחת כל עץ רענן ועל כל גבעה היה מוצב מ-94-95, זה כבר איננו. משמאל לאנטנה אנחנו רואים אזור תעשייה רמת צבעים. עכשיו נפנה מבטנו, נלך ימינה, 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 ואנחנו רואים כפר בצד שמאל שלנו עם אנטנות. רואים? כפר ואנטנות. מנפנצת. אל 40, כבר הזכרנו את הקרנטינה ו-40, בגלל אותם מסגרים שהיו על מעבר הירדן, אז זה נקרא הכפר הזה אל 40, זה גרסה אחת. גרסה שנייה זה על 40 מוסלמים שהיו פה בקרב בשנת 638-6, בקרב של ה... בקרב הירמוך, אחר כך הם יורדים לאזור בית שאן והגשרים, ותכף נדבר על הגשר. ממולנו אנחנו רואים שני כפרים קטנים, השמאלי שייח מוחמד והימני שייח חוסיין, על שם הקבר של אחד חוסיין, אין לו קשר, מה שאני בדקתי, למלך חוסיין.
של הדור הקודם. מעבר לשייח חוסיין אנחנו רואים כפר גדול שנקרא א-זמליה. זה הכפר שממנו הכביש, שעכשיו הולך פה כביש בצד ימין מולנו, מעבר לירדן, מתחבר אל הכביש שמקביל אצלנו לכביש 90. נפנה מבטנו ימין, אנחנו רואים כאילו מצוק, טבקת אל פחל. טבקת זה מדרגה, זה קומה, ובצד ימין, נראה את זה אחר כך יותר טוב בהמשך, הכפר פחל, ערב אל משאווה. עיר גדולה. אחת מהצעות הזיהוי, ליבש גלעד, אבל נדבר על זה בהמשך, היא הצעה קצת מופרעת. חזור למילה, על השם. טבקת פחל. טבקת ערב אל משאווה, שזה יושבי המעברות. עכשיו אני קצת הולך קרוב יותר, במעגל הפנימי אנחנו רואים פה בריכה. בריכת דגים של מעוז חיים. מעליה ובצד שמאל רואים מים. זה המקום היחידי שבו נראה היום ירדן. נראה עוד פעם. וראינו גם. אבל זה הירדן. מזהים מה אני מתכוון. רואים את המאגר, הצד השמאלי שלי שמשיך לחומה של המוצב, זה אלה שפה רואים, זה המים של הירדן. הלאה. עכשיו אני ניגש פה למעבר. המעבר הזה נחנך. שהוקם הגשר, עוד מעט לוי יספר לנו על השיקום של הגשר והנושא של המעבר בינינו ובין ירדן. מזהים את הגשר? כן. כן, וימינה ממנה, אז זה הגשר, היום יום שישי, אז אצלם לא עובדים, אצלנו כל השבוע. מה יש בתחת הגשר? עובר הירדן. עובר הירדן. כן, רואים את הגשר. כן, הירדן עושה פיתול. הרבה פיתולים. מאנדרים כבר דיבר קודם, מאיר. האזור הזה משמש היום... אוטובוס עובר. כן, כן, טוב. משמש היום גם לנוסעים, וגם לסחורות, יוצאים לאן שרוצים, גם לטייל בירדן, אזור מאוד פעיל משני הצדדים. לגבי שני הכפרים שכבר הזכרנו קודם, שייח מוחמד ושייח חוסיין. היינו פה בביקור לפני כמה שנים של ידידי כדור הארץ הירוקים עם פלסטינאים, עם ירדנים, עם הבנק העולמי. עם האיחוד האירופאי, עם כתבות, כתבת של נשיונל, כ-40 חבר'ה, ונסענו בשני מיניבוס. ומשום מה הישראלים נסעו במיניבוס אחד, הפלסטינאים והירדנים במיניבוס אחר, ואני אמרתי, אני נוסע איתם. זו הייתה חוויה, כי אני את האזור הזה מכיר גם בתור מי שגר פה, אני מטירת צבי, וגם קצת בצבא עסקנו בתחום הזה. ואז אנחנו שואלים אותו, מה זאת הגדר הזאת, החומה, שמקיפה את שני הכפרים, אתם רואים? שהילדים בבית הספר לא יראו את שיתוף הפעולה בין ישראל לירדן. בנקודה הזאת, לא יאומן. הדבר השני, היפנים נתנו להם פה מיליונים. לנטיעות ושיקום נחלים, הם בנחלים עשו סחרים למנוע מהמים לגשת, להגיע לירדן, היה מאוד מרתק. עכשיו... סתם החומה קטנה הזו? כן, כי מפה זה קטנה, זה שישה מטר, והם את לא... לגבי הגשר. הגשר פה שייח חוסיין הוא גם מהגשרים העתיקים. הגשר העתיק שקוצץ ב-46. מה שאמרת נכון, אני אומר עוד פעם. הגשר הוא מעל איפה שהיום הגשר האפור. אתה מזהה גשר אפור עם גדר כזאת בצד ימין, משמאלו יש עמוד אנטנה, לבן מתחיל, אדום נגמר. זה הגשר. ב-1918 כשהעות'מאנים בורחים, כי האנגלים באו מכיוון ישראל, הם מפוצצים את הגשר פעם ראשונה, 1918. בונים אותו אחר כך חזרה הבריטים ב-1925. בליל הגשרים המפורסם, שאני עכשיו אעצום עיניים, ואני אגיד, בואו נגיד כולנו יחד את התאריך, אז כולם יודעים, בלילה בין ה-16, 17, 46, יוצאת
המפקד פה היה אורי אופי, יוצאים, הפלוגה שלו, מסלקים מפה את השומרים ומפוצצים את הגשר פעם ראשונה. פיצוץ אל הגשרים, פעם ראשונה. ליוני 1946, זה אפילו העגלון יודע. מדבר על עגלון מלך לוח. מה? לא כולם פה. לא, ואז... ואז תשימו לב טוב לתאריך, כי הזכרנו את זה היום בגשם. ביום שישי 14 למאי 1948 אנו מכריזים בזה. אנו מכריזים, אמרת את זה אז יפה ועכשיו כבר סיפרת. הוא אפילו עשה את הכל. יוצאת מכונית תופת, טנדר, שעליו שני אנשים, אחד זה כבר אני אגיד לכם שאני לא רוצה לטעות. עמיקה מלון. עמיקה מלון וצבי משה פרוזל פורצל, והם מתקדמים עם הרכב שלהם, טנדר עמוס, לילה חשוך, ועם הגדר, סוחבים את הגדר ונעמדים על הגשר ונפתחת להם אש. עמיקם אומר קפוץ, עמיקם קופץ ומסתתר בגדה של הירדן. החבלן משה מפוצץ את הטנדר, נתפס ב... נתפס בתייל שהיה, ואני לא משתמש במילה מצא את מותו, כי אני לא מכיר מישהו שהלך ומצא את מותו. הוא נהרג על הגשר הזה באותו לילה או באותו יום שפוצץ הגשר בגשר שהיום דיברנו על זה. אז זה היה בשבת, בלילה שבין 14-15 הוא פוצץ. הירדנים אחר כך מקימים את הגשר עוד פעם מחדש, וב-67 הירדנים מפוצצים אותו כי הם פחדו שאנחנו, אחרי מה שמאיר אמר על כל העבר הזה, שאולי נגיע אליו. אז היום ככה, על הבנייה של הגשר 94-5, דאל, אתה פה לספר. רק פסוק אחד ששייך ובזה אני מסיים. שני פסוקים בירמיהו ממתת ונון, כארי יעלה מגאון הירדן אל נווה איתן. והנה זה הקיבוץ פה, נווה איתן שעברנו על ידו. המדרגה התחתונה שאנחנו אותה רואים בשנת 92. אני זוכר כבן טירת צבי, מה שאנחנו רואים פה ירוק היה כחול, היה שיטפונות, יש לנו תמונות על זה מתועדים, מתועדות. המדרגה התחתונה זה הזור, גאון הירדן, והמדרגה השנייה זה הרור, כיכר הירדן. אז זה לגבי המונחים שיש. רגע, אתה... כן. אתה נראה, אתה הארי נשאר לך לעבוד. הארי, אתה הראית לאיפה הם עלו, אתה הראית הארי. פעם שעברה הגענו היה זאבים, אריות אנחנו נראה היום? אריה האחרון נצפה בתקופה הממותית. הוא טריסטן כותב שבארבלה עבר לו איזה... אנחנו קצת קצרים בזמן, אז רק להשלים את התמונה. קודם כל, לכבוד האירוע הזה, אז עשיתי תחקיר וגיליתי את המהנדס שבנה פה, המהנדס הישראלי שעזר לבנות את הגשרים. אז כמה תמונות? הוא פה, ניסים ממתפן התופעה. אני הגעתי לאברי לבני שבנה את הגשר ביילי. טוב, אני בניתי את הגשר החדש, הוא דבר. אוקיי, אוקיי, יצאנו מזה. אז כמה תמונות שגירדתי ממנו, התמונת פתיחה זה איפה שלוי הסביר, ב-67 הירדנים פוצצו את הגשר ביילי שהיה עד אז, אז אתם רואים את הגשר, ב-94 ככה היה נראה הגשר שחציו שקוע בנהר. אפשר אחרי זה לראות את התמונות. זה כש-94 כתוצאה מהסכמי השלום מחליטים לבנות מחדש את הגשר. רגע, הגשר, ככה זה היה נראה בזמן אמת.
בזמן הבנייה. לא, זמן האמת, שזה עדיין בנוי, כן, לפני הפיצוץ. לפני 67, כן. לא, לפני 91, כן, זאת אומרת, לפני 48, לפני הפיצוץ, לפני 46, סליחה, אתם רואים? דרך אגב, אולי אני פספסתי את התאריך, אבל התאריך של הפיצוץ ב-48 היה 14 לפברואר 1948, זאת אומרת אנחנו בדיוק 70 שנה לאירוע הזה. מה רציתי להראות? זה המהנדס הצעיר, אז הוא היה צעיר, שתכנן את הגשר ביילי, שהתחילו לבנות ב-94 מיד אחרי הסכמי השלום. אתם רואים, הוא חוצה את הנער על איזה גשר עץ שהירדנים סידרו לו ככה עם חבלים כדי שיוכל לעבור לצד השני. רואים אותו פה יחד עם מי שהייתה אז מהנדסת המועצה האזורית, אז עוד היינו בקעת בית שאן. רותי פרום, זה הגשר ביילי בזמן הבנייה שלו בצד הירדני. בונים אותו על הגדה של הצד הירדני. איך גוללים אותו לצד השני? עם פגוש קדמי. לא עם פרדות, אלא עם חיילים ירדנים. אפשר אחרי זה לקחת את התמונות, תראו פה חיילים ירדנים עומדים ופשוט דוחפים את הגשר, גוללים אותו לצד השני, לצד הישראלי. נלך אחרי זה לגשר שער ירדן, אז תראו איך גוללים היום את הגשר. זה גלגלים בלי כלום? דוחקים... לא, היה מן הסתם גלגלים. ובאמצע הדחיקה, זאת אומרת, זה כבר באמצע המעבר, רואים את הגשר ככה תלוי, אתם רואים שהוא גם נוטה כלפי מטה. וזה תמונת הסיום ביום, יום לפני הטקס, יום לפני טקס חנוכת הגשר ביילי. בשלב הבא, אחרי גשר הביילי, אז מתוכנן הגשר הקבוע, הגשר הישראלי, מקומר. לפי מה שאברי ליבני סיפר לי, אז שני הגשרים תוכננו על ידי ישראל. בסופו של דבר הגשר, צד אחד של הגשר נבדל על ידי ישראל, אברי ליבני, וצד שני על ידי היפנים. יש גשר אחד ישראלי וגשר אחד יפני. דוד ניסים ממצפה נטופה, תראו, אינג'ינר, אם אתם מסתכלים עכשיו על הגשר חזרה, אתם רואים שהגשר כאילו מרחף מעל כל האזור, הוא גבוה מאוד הגשר. עכשיו, מה שאנחנו עשינו, הגשר ביילי היה מונח לגמרי למטה מתחתנו. הגשר ביילי שימש אותנו לבניית הגשר החדש. ואז בתיאום עם הירדני, אפילו כלוצות בצד הירדני, בצד הישראלי, המימון רובו בא מיפן, התכנון היה יפני, עבדנו לפי תוכניות יפני. אברי ליבני ממשרד קרני בחיפה תכנן את הרמפה לגשר. אם אתם רואים, יש גשר גבוה, הוא 5 מטר מעל הסביבה, היה צריך לעשות רמפה. הרמפה התחילה בערך מהמגרש חניה של המכוניות, טיפה קדימה, יש רמפה שעולה ומיישרת את הגובה ומגיע לגשר לגובה. המשכנו רמפה גם בירדן. למה? בצורה פשוטה, אם הגשר נמוך, הוא משמש כסכר, הוא לא נותן למים לעבור. אם היינו בבוקר... או תסביר על גשר. אני אסביר, היינו בגשר הישנה, ראינו שם גשר ראשון, גשר רומי. על מה הוא בנוי? על תשתית בזלת. עכשיו, בתוך הבזלת עשו כמה חריצים, יצרו שתות נוספות ומעקומות, המים עברו בכמה מפתחים. תזול לחריצים, אז תסביר למה, עשו חריצים כדי להעביר מים. עמית, אנחנו קצרים בזמן, אז לא נעשה היום יותר מדי הנדסה, בקצרה. אז מה שקורה, אם אתה לא מרים את הגשר מעל הסביבה ולא נותן לו מפתחים גדולים, הגשר עצמו מהווה סכר, ואז הוא יוצר בריכת מים ענקית ויוצר לחץ על הגשר. אז ככל שאתה משחרר יותר מים בגשר, יותר בקלות, אתה מבטיח לו אורך חיים. היום מתכננים גשרים לפחות ל-100 שנה, שלא יהיה שיטפון של 100 שנה, אחת ל-100 שנה, תקופות כאלה, למקרה הכי חמור שיכול להיות. ולכן הגשר הזה הוא רם, הוא רמו לו רמפות, הרמפות עצמות משמשות כסכר, אם הזרימה תעלה, פעם היו זרימות על כל הרוחב, אז תמיד המים יוכלו לעבור ולא יהיה כאן בעיה שכל העסק הזה ייפול. אז זה בגדול. תודה לדוד. מכאן עד המה שעשו. שנייה, עוד מילה אחת. לא דיברנו בכלל על מעבר נהר הירדן. המעבר הזה, מעבר נהר הירדן, בעצם מהווה, מלפני 7 שנים, מהווה בעצם את עורק התחבורה היבשתי היחיד שקיים בין אירופה לבין ירדן ומזרחה. עד אז היה את הנמלים בסוריה, את לטקיה ועוד צירים דרך סוריה ועיראק שהזרימו סחורות באופן יבשתי. מאירופה, שנייה, אני אענה על הכל, בין אירופה לירדן ומזרחה, מלפני 7 שנים שהתחילו מלחמות האזרחים בסוריה, עיראק וכולי, כל האזור הזה,
ולצערנו זה ממשיך. המעבר היבשתי היחיד זה בעצם נמל חיפה, כביש 71 שעובר פה, חוצה את כל עמק המעיינות ומגיע פה למעבר נהר הירדן, ומפה הסחורות עוברות לירדן. זאת אומרת, אנחנו יושבים היום על עורק התחבורה הראשי היבשתי בין אירופה לבין ירדן, ולכן אמרה פה נכון, הם צריכים אותנו, ולכן נדבר על זה גם, נרחיב אולי קצת יותר בגשר שער ירדן על החזון או על הרציונל של הפרויקט הזה. הירדנים, למרות מה שמשתקף בתקשורת, בפועל הם צריכים אותנו. יש שיתוף פעולה כלכלי מאוד הדוק בין ישראל ולירדן. לא יודע אם שמתם לב, אבל כשעברנו ליד כוכב הירדן, איפה שעצרו אותנו על הכביש, אז אם ראיתם, אז פרסו כבר את צינור הגז בלחץ גבוה שיורד מאלון תבור ומגיע כמעט עד הגבול. יש שם תחנה של צינור גז ישראלי בלחץ גבוה שאמור להתחבר בסופו של דבר לצינור ירדני, שירדן תצרוך את הגז מאיתנו. אז זה צורה אחת של שיתוף פעולה. צורה שנייה זה מה שדיברתי פה, המעבר סחורות, ובעתיד אנחנו מקווים לעוד ועוד שיתופי פעולה. זה נהר הירדן, אם התחלנו בעבר בגשרים של העבר בגשר, פה זה הגשר של ההווה, ואנחנו מפה נוסעים בעצם לגשר שער ירדן, שזה העתיד. רק לומר ש... לא, גשר הפנאלה. אם אני לא מתבלבל, יפן גם ימנע את פרויקט רכבת העמק המחודשת לחיפה, כי גם מעבירים סחורה עם הרכבות לחיפה. למה לא? לא, זה אגדה אורבנית. זה הסכם בין ישראל לירדן. כן, זה אגדה אורבנית. חבר'ה, ממשלת יפן, הדבר היחיד שהיא ימנע פה זה אחד משני הגשרים האלה שדוד דיבר עליהם. אז זה ממשלת יפן. ממשלת יפן יש לה הרבה דברים, שיתוף פעולה, אבל איפה יש שני גשרים? רגע, רק שנייה אחת. תוכננו שני גשרים. בוצע גשר אחד. השני עד היום לא בוצע. מה שאתם אומרים זה רק גשר אחד. תכננו לעשות מסלול דון טבעי לפה ודון טבעי חזרה. עכשיו יש גשר אחד, נתיב לכל כיוון. אז אין שני גשרים, יש רק גשר אחד. ויש פקקים על הגשר הזה? הוא מספיק? לא, אין פקקים. רגע, אני... אחד לכל כיוון זה... שנייה, על הבעיה. אין פקקים בכלל, לצערנו, האזור הזה, הוא לא... אין מספיק תנועה, אפשר לעשות הרבה יותר עם שיתוף פעולה, שיהיה גם שיתוף פעולה תעשייתי. על כל זה נדבר בשער ירדן. היום אין בעיה לחצות את ה... אין עומסים. הבעיה העיקרית שלכל... בוא נגיד, ביום טוב עם רוח גבית, לוקח שעה וחצי לפחות לעבור מצד אחד לצד שני, כשאורך הגשר הוא כולה 200 מטר נגיד. ואת ה-200 מטר האלה לעבור זה שעה וחצי ביום טוב, ביום פחות טוב, בירוקרטיה, אוטובוס, יש אוטובוס אחד שמשרת, הוא מגיע רק פעם בחצי שעה. קיצור, סיפור, זה לא אווירה מספיק טובה בשביל אנשי עסקים, דבר על הכל בשער ירדן. אנחנו... בריבונות מי הגשר? הגשר הוא שייך לרשות שדות התעופה. אז למה בצד... אני אענה לך אחרי זה. חבר'ה, יש עכשיו... תשימו לב להנחיות של דאל כדי לדעת איך להגיע לנקודה הבאה, למעשה בשעה אחרי דאל. כן, זהו, עכשיו, שנייה, אני רוצה... סליחה רגע, תן לי עוד דקה. אנחנו עושים טיפה שינוי, בגלל שאנחנו קצרים בזמן ואני רוצה לחסוך בלוגיסטיקות. אנחנו לא ניסע לטיב, אתם נוסעים בשערה אחריי, אנחנו נוסעים מפה, יוצאים חזרה לכיוון מעוז חיים, אנחנו פונים שמאלה לכיוון כפר אופין, אני מבקש משם תיסעו אחריי. אנחנו נוסעים דרך איזושהי דרך נופית בתוך השדות ונתחבר ישר בהמשך לכביש המערכת ומשם לשער ירדן. מי שמאבד את הדרך כותב בווייז מנהלת שער ירדן, מנהלת בלי יוד, כמו מנהלת שער ירדן, ושם אנחנו נפגשים. עכשיו אנחנו הרבה רכבים, אנחנו מגיעים לאתר בניית, אנחנו נגיע שם למנהלת של האתר שלנו, היא מוקפת בגדר איסכורית לבנה, לא כל הרכבים יכולים להיכנס פנימה, מי שלא מצליח פשוט יעמוד בחוץ על הדרך, לא לעמוד על דרך הפטרולים, אלא על הדרך שמובילה למנהלת.